אני רוצה ללמד אתכם, יש ניגון שלפני ששותים את המשקה שרים, אי אפשר לשתות את המשקה לפני שהניגון נכנס, לפני ששרים את הניגון הזה. אז בואו, אני רוצה ללמד אתכם אותו. אני אגיד קטע, הוא פשוט, הקטע אתם חוזרים אחריו. אז הניגון הוא ככה, שימו לי, אני אשאיר אותו פעם אחת, איזה שתי קטעים. אני אשאיר את הקטע הראשון, תחזרו אחריי, וקטע שני תחזרו אחריי. די, דה, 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 זה ניגון חבל. די, דה, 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 איי, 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 Ya na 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 ya na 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 ya ba ya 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 לחיים. אני אגיד לכם מושג שהוא כתוב בקבלה שקוראים לו העלאת ניצוצות. כל דבר בעולם, אין דבר בעולם שאין בו ניצוץ אלוקי, שיש בו אור השם שמחיה אותו. אני אדבר קצת גבוה, אני אומר לדבר את זה למעשה. זה מופיע פעם ראשונה בפרשת שבוע עם פרעה. הקדוש ברוך הוא אומר למצרים, פרעה אומר יאללה תלכו מפה, תלכו ממצרים. משה אומר לו, לא, כי ממנו ניקח לעבוד את השם. אנחנו ניקח את הצון שלכם ונעבוד את השם. יודעים מה פירוש הדבר? אנחנו לוקחים את הניצוץ ששבוי אצל מצרים ומעלים אותו אל הקדוש ברוך הוא. אני פעם דיברתי איתכם על זה, אני אחזור על זה שוב, אני צריך לחזור על זה כל פעם. איך עושים את זה? איך עושים את הדבר הזה? איך אני מעלה את הניצוץ? אני רוצה שתפסיקו לחיות כמו שישיסטים. תתחילו לחיות את העומק הרוחני שלכם, את הממד הרוחני שלכם. אני לוקח את הניצוצות שחבויים שם וגואל אותם לעבודת השם. אני אתן לכם דוגמה. רבי זושה הסתכל עליו, אני אתן שבעה דברים. רבי זושה הסתכל על הגנב ואמר, וואלה, בן אדם זריז. הוא מגייס ככה את הארנק. מי שאף אחד ירגיש, עושה ככה, מכניס את הארנק, זה זריזות. רבי זושה אמר, ממנו למדתי איך לעבוד את השם בזריזות. הסתכלתי, קמתי בבוקר, כל... שמה, לא כשאני טועה, קום לי, עוץ על זה, כמו הגנב. הגנב מביא את עצמו סכנה, הוא התאפס 4 קומות כדי לגנוב 10 שקלים. אז גם אתה, לא מכם, מה פרוש תאפס 4 קומות? אל תפחד ברוחניות, אל תפחד, יש לכם נשמה גדולה, תנצלו אותה. אחר רבי זושה אמר, ודבר שלי שאתם יודעים מה הוא אמר? הגנב, פחים, הוא פחים קטנים, זאת אומרת, דברים קטנים, שלא זה כמו דברים גדולים. הוא גונב כל דבר. ועוד דברים גדולים, גם אנחנו. ופעמים אתה אומר, וואה, אני אתן את הדבר הפשוט הזה, את המצווה הזאת. אז יש לי 5 דקות, אני אקרא עכשיו ספר ללמוד תורה. 5 דקות! הרבה פעמים זה נכון, הרבה פעמים אתה צריך קצת לנוח, אבל הרבה פעמים זה סתם ביטחון. 5 דקות, שלח את הספר! אתם לא יודעים, יש אנשים שסיימו ככה ש"ס ב2-5 דקות. כי הם ניצלו כל 5 דקות. הרבה פעמים אתה אומר, יש לי 1.5 שעה אני אשב ללמוד. יש לי איזו מצווה גדולה, אני אקיים אותה. אבל לא, מהגנב הזה נקרא לא את הניצוץ, אתה מסתכל על הגנב, אתה אומר וואלה, כמו שהוא בשבילו, הוא יראה שקל, הוא לא ישאיר אותו על השולחן. גם אם הוא יראה מיליון הוא לא ישאיר, אבל גם אם הוא יראה שקל הוא בערך יכניס את זה. גם אני יראה שקל, אני אכניס את זה לכיס שלי לעבודת השם. מליח, תביא את האוזן.
אחד.